ברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ שלי, היום בסרטון אני מארח עוד פעם אורח רגיל ומיוחד, תגיד שלום! מה קורה לשמות שלי? אז היום באתגר, אני אקח את האתגר של חבר מאוד טוב שלנו, ארז גבא, שהמציא את האתגר הזה וקרדיט אליו, אני אפילו אתן קישור למטה לערוץ שלו ולערוץ של פלדמן. היום באתגר אנחנו נעשה... למה לא? למה לא, בדיוק. היום באתגר אנחנו נעשה אתגר דרפטים, מה זה אומר בעצם? אני עושה דראפט. המטרה שלי לתת כמה שיותר גבוה ברייטינג, רוי עושה דראפט, ומי שמנצח בינינו, בעצם המנצח הגדול, והוא נותן... גם כימיה, כן? 191, 192, מי שניצח, בכולל פשוט. מי שניצח בכולל פשוט, ומי שנפסיד כמובן לפרסם פוסט בקהילה, תעקבו אחריו, תעקבו ככה וככה וככה. תדבר אליי. אני רוצה איזה מספר, לא מספר עגול, אז זה מה שנתנו לו, 1116 לייקים, בטוח שתצליחו, יאללה, בואו נתחיל עם הדראפט שלי, בואו נראה מה אני עושה, יאללה. וואי, איזה דברים. טוב, אני אלך על זה. מזעזע. טוב, בואו נראה רגע. לא, אני לא רוצה, אני אלך עליו. טוב, זה השחקן שיצא בחלוץ, וואלה, קיוויתי למשהו יותר טוב, אני לא אשקר. בואו נראה מה שקורה ב-W, נו מה יהיה? כל השחקנים כאילו בגרסאות הכי פחות טובות. טוב לנו כמובן, חברים, לא לשכוח. וואלה, אני אקח את ויניסיוס. בסט, פיגו, תודה רבה. אופה, תמיד הם באים ביחד, תמיד... איך עושה ברייבלס? לקרוקטה, הקרוקטה ירוק. כן. בוא נראה אם זניתי משהו. אוי ובוי, טוב. אני אקח אותו, כי הוא מתחבר ל... אהו, וואי, הוא מליגה עכשיו צריך, לא שמתי לב שהוא מליגה כזה ספרדית. נו, זניתי, קנטר, אייקון, בוסקץ, בוסקץ טוב לנו. נראה לי זה יותר טוב, אבל... ככה תיאגו, לא? איסיוס חייב כימיה, אז אני אקח את בוסקץ, ואז גם הוא מתחבר איתו, סבבה לגמרי. התחלה סבירה. יאללה. המרמס. יאללה, אחי, צבעים יפים, אבל למה לא בא משהו? טוב. אני מוותר על הטוטי, על זה באסה. נו. תודה רבה. ספר רמוס. יאללה. טוטי. ארנולד. וואו. לא. איזה רע. כי... כימיה או רייטינג? כן, שאלה יפה. סבבה. תיקח אותו. יאללה, נו יאשי. יואו. טוב, זה לא מתחבר, אופי. רק אופי נראה לי מתחבר. נראה לי רק אופי מתחבר. כן, כן, לא, אני יודע, אני פשוט השלוש רייטינג. טוב, בענה, תשמע, אני לא יודע מה לעשות. טוב, אני לא אקח... אני לא אקח סיכון. אני הייתי לוקח רייטינג, שתדע. אני לא אקח סיכון פה. מגן סיכון, צבע יפה. יואו, טוב. קח את ג'ורדי. קל מאוד, ג'ורדי. 91 רייטינג עם בלם 86 וקשר נון רב. ושתי, כאילו באמת הרייטינג ממש... טוב, בוא נראה, בוא נתחיל עם הריזרבס. נתחיל מזה. היידה. היידה! וואלה, אני... תראה, הייתי זה לקח את קאנט, את מרסלו, אין פה שאלה נראה לי. מצוין. מצוין. מעולה. יאללה, בוא נראה. היידה, נו, קשר. יואו, וואי. וואו, וואו. אוקיי. אוקיי. בוא נראה. פיק הבא... טוב, ממש. איי, נו. לבאסה, וואו, תמשיך.
אוקיי, הוא עדיין 92. לא, רגע, אפשר לסדר את זה. רגע. בסדר, אוקיי, בסדר, אין בעיה. יאי, לא, לא, לא. וואו, אוקיי, נתחיל את זה. בוא נעבור לזה. נו. וואו! וואו! עדיין זה ממש טובה. אוקיי, אבל כן, הוא לא קשור לי לכלום לצערי. רייטינג זה מצוין. רגע. 92, מעולה. אחי, שתי שחקנים נון רייר. יש פה, וואו, לא אמיתי, חייב קשר. וואו. נו, באמת. 78 הכי גבוה. אחי, אני חייב קשר. זהו, לא יבוא עכשיו. נו, מה? תראה, תראה איך 92 של שחקנים כאלה. נו, באמת. וואו, עכשיו הסילבר בא. אני לא מאמין שזה 92, אחי. נו, יאללה כבר. או. או, או. סבבה. אוקיי. אוקיי, נעולה. סוף סוף. כבר נראה יותר טוב. נפטרנו מאחד מהם. זה אחורה. אולי 93. יש פה משמעות. לא נראה לי. אין לי בעיה שזה יהיה ככה. היידה, 93. מעניין. יאללה, בוא נראה. נלך על זה. היידה. יואו, טוב, 88, עדיין בסדר. זהו, אין פה כבר עכשיו... נראה לי דרך להעלות את הרייטי. אין, טוב, אני צריך... אוקיי, בוא נראה. יואו. נו. תן לי לסיים על 192 פחות. לא, יואו. לא, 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 לא. אוקיי, אוקיי, 92, אוקיי. עכשיו איך אני עושה פה 192? אוקיי, אוקיי, מעולה. עוד אחד. בוא נראה, מאמן. זה נראה לי שכן, זהו. יאללה, מצוין. טוב, הוא עושה 192. לא, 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 מה זה? לא, אני מת. כנס, כנס, כנס אתה, אני לא יכול להיכנס. כן, כן, זה באג ידוע, וואו. נשמע שזה באג ידוע. וואו, איזה באג. לא, אין מצב, לא, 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 רגע, רגע. איך אני יכול לא לצחוק? רגע, לא. היה לו טרול, אני מבין. עידן, תודה רבה על הסאב, באמצע צילום. אני מבין. כמובן שהכל נכנס. מה עשת השטויות האלה? איזה חרטה, נודר זה 192. תתחיל את הקטע של הסרטון או משהו, אחי, נודר שזה לא פייר. אז חברים, הוא נתן 191. בואו, תקשיבו, אתם ראיתם מה קרה ברגע שלחצתי, ברגע שלקחתי את המנג'ר, זה ירד ב-1. אין משפס, זה לא פייר. וואו. יאללה, אז האם אני אצליח לשבור 191 כרגע, כן, כואב להגיד את זה, היה אמור להיות פה 192, אבל it is what it is. יאללה. נקווה שאני אשבור את זה. אז חברים, הגיע הזמן לדראפט שלי, רואי איכשהו בדרך כלשהי נתן 191. במקום 192. במקום 192. זה אומר שאנחנו צריכים לתת 192 וניצחנו! האם זה יקרה? בוא נראה. יאללה, מערכים. טוב, זה אני כבר רואה. או זה, או זה. ניקח את... וואי, גם זה טוב. לא, ניקח את זה. יאללה. אוקיי, צבע מבטיח. אבל חלוץ גם נורא, הציל אותי באחרון האמת. א', צבע גם לא רע בכלל.
יופי. מתקדמים. עוד שוויתרתי פה על סטרלינג יותר טוב, אבל לא נורא, צריך רייטינג גבוה. איזה באסה. עובר! תהיה בריא, תודה רבה על הסאב באמצע סרטון. שווה את זה, הלוואי. טוב, פה זה קשור. אני מוכן לבטל, כן, אולי יצא לי נעים הרחוב. מוכן לבטל. זה נרע מאוד. אבל האמת הציל אותי פה עם חואן מטה זה גדול. מטה, נלך על קשר. וואו, זה צבע רע. פאנט או רנאטו סנצ'ז או רייטינג. לא, אני אלך על כימיה. אני אלך על רייטינג. רנאטו סנצ'ז. יו, זה רע. או, וואו, זה מזל, אריקסון. יאללה, אלם צבע לא רע בכלל, אבל בפועל... תציל אותי עוד פעם באחרון, שמע, זה לא יומן, בחמישי. טוב, אנחנו בינתיים... מצב סבבה. בוא נראה בלמים. יפה מאוד. בלם שני. וואו, זה צבע. כן, קל. בובי מור. בלם שלישי, צבע מזעזע, כן. לעצמי. יש פה משהו ליגה אנגלי, מתחבר. תרבו כרגע הכי טוב שואל לי. לראש שואל, אני מקווה מישהו מהפרמייר ליג, וזה אליקאב. סילבר, אני בוכה. לפחות סילבר מהפרמייר ליג. יאללה. צבע טוב, צבע טוב. שנייה, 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 אוקיי. פה אני רוצה לחשוב טוב טוב. אני אקח את נימאר לדעתי. אני אקח את נימאר. ניקח פה את יאגו מנדז. מצבנו לא רע בכלל. מקבל את צבעים טובים. וואו! וואו, מאיפה הוא בא? לא תכננתי את זה אז. וואו. אז זה של שמונה. צבע ממש טוב. ג'ורג' בייס. יפה מאוד. הוא מוריד בכימיה, ראית את זה? כן. והאהוב מכולם, סוקרטיס, חברים, כל מי שרוצה לקנות שחקן, זה לא השחקן. סוקרטיס. וואו, הקפיץ לי את הכימיה באחד, זה כאילו בא לי משמיים. צריך בלם רק, לא? נאברי. יש לי 8 כימיה. 100 כימיה, 191 כרגע. נראה לי שזה כל כך יצא לי פה יותר. רונלדיניו! אחי, חייבת אשר היית. רונלדיניו! ואיפה הוא בא, הווריאן הזה? רונלדיניו, with the finish! יפה. ממשיכים הלאה. מי יודע, אולי זה טקו. מה שבטוח, אני לא אפסיד פה, זה או שיהיה טקו או שאני אנצח. אני לא מאמין שאני אפסיד פה. בואנה, זה היה 192. בוא נמשיך רגע עם הדראפט. או, זה מספרים! שמע, איזה יופי. איזה יופה. דאגלס קוסטה נראה לי. נראה לי דאגלס קוסטה, יש פה סיסוקו, לא, דאגלס קוסטה. בוא נמשיך. הסילבר כבר היה, לא לשכוח. פמר, אוי ואבוי, אוי ואבוי. אוי ואבוי, אפילו לי כואב על הפלא הזה, מאיפה הוא בא? פלא 99. אימא לב, עוד לא נגעתי בכלום וזה מעטי. שמע טוב, רק לפגוע ברייטינג סבבה. בוא נראה. בבקשה, בבקשה, אוי ואבוי, צבע לא טוב. איך היה לי בא מישהו משוגע עכשיו, איזה סתם, איזה 91 כזה להציל. בוא נראה צבע טוב, קנסלו, ללה, טלס. יפה מאוד, לא כל כך משנה מי ניקח פה. רע לי, בוא נראה. אנגלי. טוב, אני רוצה להמר על... זהו, להמר פה, כאילו, מה הכוונה? זה או ללס או... לא, זה כן משנה, ניקח את טלס. ניקח את טלס, נעשה ככה. לא, זה לא היה משנה. מרגיש מטומטם עכשיו, תכתבו לי מהיותר לי סתום. טוב, שואל, פשוט, באמת, בקשה לא מוגזמת. יהיה לך 192 ברגע שתסדר את הספסל. שקט עם העצבות הזאת, לא קרה כלום. פשוט מאוד... אחי, היה לי 92. חברים, פשוט מאוד שוער מליגה אנגלית ברייטינג יותר טוב, והסתדרנו. איזה צבע.
את הלמן, אני מת! למן! יפה, למן סידר אותנו. רגע, לפני שנשים איזה מאמן, נגמור את העניין הזה. נראה לי של ה-192. תודה רבה. אולי 193? אולי? יש מצב. נעשה רגע סידור. סדר אותם. נעשה סידורים, לגבוה לנמוך. לא, סתם צחק איתם. נשחק עם ההוא, שנשחק עם ההוא. אני בוכה. אני אומר לכם, אני לא צוחק, זה גם דראפט לשחק איתו. שמע, בתכלס דראפט מצוין, אין לי מה להגיד, תקל על הקבוצה. דראפט מצוין. בוא נראה את המאמן, אולי לא יהיה לי את הבאג הזה. שמע, אני הכי גבוה שלי וזה דראפט. איך אומרים בימינו? יופי. טוב, בדרך כלל אני לא מנצח בדראפטים, אז זה מוזר לי להגיד את זה. אז חברים, דראפט של 193, לא רואה בכלל, אחלה דראפט אפילו. תרשמו לי למטה אם אתם רוצים שאני אשחק אותו, או יותר מעניין שרועי ישחק אותו. מה אתה אומר? זה יותר מעניין, תראו איך הוא מתעצבן. אז רק בשביל זה, תנו את הלייקים, תנו את הסאבים, תשתפו את הערוצים, גם שלי, גם שלו, וגם את הערוץ של ארז שיהיה למטה בקישור בגלל הרעיון. אני רוצה להגיד תודה רבה לכל מי שתומך בערוצים שלנו, זה מאוד מאוד, אנחנו מעריכים את זה ממש. אתה רוצה להגיד משהו לסיום לפני שנסגור? תעשו לי סאב! הנה, תעשו לו סאב, תראו איך הוא יתעלף, תעשו לו סאב, תעזרו לו להגיע לכמה שאתם. יאללה, אוהבים אתכם חברים, נתראה בסרטונים הבאים. אל תשכחו לעקוב בקהילה שלי, שלו ושל ארז, לא לשכוח להציל פעמונים, זה הדבר הכי חשוב שיש. יאללה חברים, אוהבים אתכם, נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי.